אנחנו חושבים שיש חשיבות רבה מאוד לחיילים. קיבלנו הסבר. לא רק ישמעו, לא רק נסייר בפולין, מה שהוא עשה לפני שנה. כן, בבית הקברות הכי גדול של העם היהודי, אלא פשוט לשמוע את האנשים. ואנחנו חושבים שהדבר הזה הוא מאוד חשוב. מאוד חשוב. אז גם המפקדים מראים דוגמה אישית, ולכן אנחנו נמצאים כאן. השנה אנחנו, נדמה לי, אלי, כמה? 15,000. 15,000 חיילים הולכים. היום. 15,000. אתה יכול לדמיין לך את החיילים האלה ככה הולכים עכשיו לכל הבתים האלה? אני מנסה לדמיין את זה. ואני אומר לך, זו חוויה לא רק לאודים המוטלים מהאש, אלא גם לחיילים הצעירים האלה. ופה המשפחה, כלומר, אבי, אמי, אחותי, זיכרונם לברכה, ואני, זה אני. חשוב שהדור השלישי שיגדל בארץ, החיילים של צבא הגנה לישראל, יבינו ויכירו בערך של קיום של מדינה יהודית ודמוקרטית שיודעת לקיים לא רק את הריבונות אלא גם להגן עליה ובעיקר להבטיח שגורלנו יהיה נתון בידינו ואנחנו נחליט על עתידנו ועל עתיד ילדינו ושיש גם מחיר לקיום הזה ועל כך מופקד צבא הגנה לישראל, אותם חיילים במדים באים לכאן לא מאירופה, הם באים מגבולות המדינה בסדיר, במילואים, באוויר, ביבשה ובים ואני בטוח ומשוכנע שהם מבינים טוב יותר אחרי המפגש הזה את תפקידם. תודה. תודה רבה. תודה לכם. אפשר את התעודות אלינו? בבקשה.